אז ברוך השם, אנחנו חזרה חוזרים. אז הנה בדיוק הפסקה שאנחנו רוצים ללמוד היום, היא ממש מתאימה לסיום שלנו, למה שאמרנו עכשיו. אנחנו נמצאים בסוף פרק ז', כן? פרק ז', פסקה ו', יש לנו היום סיום על הפרק. בואו נראה את האמונה הגדולה של הרב בכוח התשובה. לפסקה ארוכה, אנחנו נקרא אותה ככה, היא פסקה ארוכה, והאמת היא נורא פשוטה גם מהבת ראשון. זאת אומרת, זו פסקה, אתם יודעים שבכתבי הרב קוק יש פסקאות שאתה קורא ואתה ישר מבין מה שאתה קורא. אתה ישר מבין מה שאתה קורא. אז גם פה זו פסקה שכשאתה קורא אתה ישר מבין מה שאתה קורא בגדול, אבל אחרי זה נראה בעומק כשיש דברים יותר עמוקים. יש לכם זין וו, אומר הרב כך, צריכים להעמיק מאוד באמונת התשובה, ולהיות בטוח שבעירור תשובה לבד גם כן מתקנים הרבה את עצמו ואת העולם. אבל הפרק שלנו, פרק ז', נקרא ערכם של עירורי תשובה. הרב פה בעצם מנסה להסביר לנו לאורך כל הפרק שעיקרה של התשובה נעשית איפה? במחשבה. וזה, אם אתם זוכרים, דיברנו על זה, אני בכל זאת אזכיר, כי כבר עבר חודש וחצי, נתחלנו את הפרק הזה, שהרב אומר שיש משהו יוצא דופן בתשובה מכל המצוות האחרות. כל המצוות האחרות העיקר זה המעשה והכוונה והמחשבה היא נלווית. מצוות צריכות כוונה, לא צריכות כוונה, לא משנה, אבל לולב אתה נוטל בידיים, צריך כבר לכוון. מצה, אתה אוכל מצה, אתה צריך לכוון. פה, מה המצווה? להערר בלב. עכשיו, זה לא רק פה, זה קיים בעוד מצוות אחרות. איזה מצוות? כל ששת המצוות, את לא יודעת במחשב, במחשבת הלב. אהבת השם, אמונת השם, יראת השם, שלא להאמין על אחר חוץ ממנו, לא תטורו אחרי לבכם ואחרי עיניכם, כן? אלה מצוות שהן באמת תלויות בלב של האדם, כן? אבל ההבדל בינם לבין תשובה, שהמצוות האלה הן רק בלב. בתשובה יש גם לב וגם מעשה. אדם אתמול אכל לבות טרפות, היום הוא לא אכל לבות טרפות. אז אדם יכול בטעות לחשוב שעיקר התשובה זה המעשה, זה שאני כבר לא אוכל. אומר הרב, מה פתאום? לא, עיקרה של תשובה זה עירור התשובה, זה תשובה. אני מחליט שאני רוצה לחזור בתשובה, זה עיקרה של תשובה. אחר כך כמובן צריך גם לעשות את זה, להשתדל, אבל זה לא קשור אחד לשני. אם תצליח, לא תצליח, זה לא סותר את העובדה שכשעיררת, רצית לחזור בתשובה גמורה וכו' וכו'. זה המוטו שאיתו הרב הולך לאורך כל הפרק. בסדר? אז אומר הרב, צריך ללמוד להעמיק באמונת התשובה, להיות בטוח שבירור תשובה לבד גם כן מתקנים הרבה את עצמו ואת העולם. הוא מוכח הדבר. שאחר כל ירור תשובה יהיה יותר שמח ומרוצה בנפשו ממה שהיה בתחילה. אומר הרב, אם אתה תסתכל על זה ככה, אז מה יקרה? מה תהיה התוצאה? התוצאה תהיה שמיד אחרי שתערר ירור תשובה כבר תרגיש בלבך הרגשה טובה יותר מה שהרגשת לפני זה. אמנם יכול להיות שעדיין הדבר הזה לא בדיוק ביטוי במעשה, אבל זה לא משנה. מדובר פה על הרגשת הלב. בלב שלי אני כבר ארגיש טרור יותר. קודם כל הלב שלי היה מזוהם, למה? כי הלב שלי רגע לפני התשובה, מה רצה לעשות? עבירה. עכשיו, אחרי שתיקנתי את הלב, ועכשיו הלב שלי לא רוצה לעשות עבירה, אז כבר הלב שלי יותר טוב. אז בלב אני כבר מרגיש יותר טוב. עכשיו, קל וחומר, כשכבר בא הראו לידי הסכמה של תשובה, כשהוא מחובר בתורה וחוכמה ויראת שמיים, כלומר, בשלב השני, כשאתה מתחיל גם בפועל, לא רק להרער על זה, אלא גם בפועל לעשות דברים, ולהתקדם, ולצעוד צעדים קדימה, ולהתמלא בתורה וחוכמה ויראת שמיים, ומכל שכן, כשהתכונה של האהבה האלוהית פועמת בנפשו. בשלב השלישי, הייתי אומר, מה קורה לאדם? הוא פתאום מתמלא בתחושה של אהבת המצוות והתורה והשם יתברך. בשלב הזה בכלל, הערעורי תשובה הראשונים שלך ממלאים אותך בתעצומות, כן? תנסו שנייה אחת לחשוב על מה עובר על אדם בחיים. אדם עושה תהליך של תשובה, תשובה פרטית, תשובה ציבורית, זה לא משנה בכלל, תשובה כללית. אדם, בשלב הראשון, הוא התחיל משהו לנבוט בתוכו, הוא אומר, רגע, אולי זה לא טוב מה שאני עושה, אולי צריך את אחר, כן, נראה לי שבא לי לשנות משהו. בשלב השני, הוא מחליט החלטות מעשיות, אני יותר לא מדבר לשון הרע. כן? חלק מתוך השלב שלא מדבר לשון הרע, מתחיל עוד חפץ חיים, זה מה שהוא רק כותב פה, כן? מחובר בתורה וחוכמה ויראת שמיים. אז אחרי זה שנה נוסעים, פתאום הוא מתחיל להתמלא בתחושת של איזה כיף זה. אני אוהב את זה. אז מה זה נעים? איזה חיים טובים יש לי היום יותר מה שהיו לי לפני זה? בשלב הזה, עכשיו תשימו לב, בשלב הזה לא משתנה משהו מעשי, מה משתנה? משתנה משהו בלב. אני כבר אתמול שמרתי שבת. רק אתמול שמרתי שבת, חרקתי שיניים, אמרתי איזה בס הזה לא לעשן, אני ממש למה. עכשיו אני אומר, לא, איזה כיף. אז בהירור שלי השתנה משהו. כי קודם בהירור רציתי ולא רציתי, רציתי ולא רציתי, רציתי חלל שבת, רציתי לא חלל שבת, רציתי שבת, לא חלל שבת, אני לא יודע מה אני רוצה מעצמי. אבל אחרי שאני פתאום מגיע למצב שבו אני אוהב את זה, זה המעבר שבעל התניא מסביר לעבור מהתקפיה להתהפכה. כן? יש מצב שבו אני עושה את המצוות, התקפיה, מה אני אעשה? הקדוש ברוך הוא כפה עליי, איזה דפוק אני על הפנים. איך החברים שלי, כשגדלתי פה ברמת גן, השכנים החילונים שלי תמיד אומרים, אתה מסכן, אתה דתי. אתה צריך לעשות מצוות, כן? אתה דתי, אנחנו לא צריכים, כן? אתה דתי, אתה מסכן, אתה צריך לעשות מצוות, איי. מה נפל עליך, כן? איזה תיק. דרך אגב, היה לי משהו מרגש. לפני שבוע, חודש כמעט, בראש חודש, ניסן. אתם אולי שמעתם על רב שמואל הרציאל, פה מישיבת רמת גן, מהקהילה של ישיבת רמת גן. יש בחוץ שגם שם רב שמואל הרציאל, שהוא עכשיו חלה בלוקמיה,
לפני כמה חודשים, הוא עובר שם טיפולים, הוא עובר סבא, הוא נמצא עכשיו בסף השתלה, ברוך השם. אז עשו במוצאי ראש חודש ניסן, מוצאי שבת, עשו מופע התרמה לרפואתו. כל החברים שלו, חיליק פרנק וטרבנה, הופיעו וכולי וכולי, היה ערב מרגש מאוד, אנחנו גם כן באנו. אני מגיע לשם, פתאום אני פוגש שם, מה? אמן, בתוך שאנחנו לעמו ישראל. עוד השם. בקיצור, אז איפה היינו, מה אמרנו? כן, אני מגיע שם להופעה הזאת עם אשתי, ואני נכנס, פתאום אני רואה אישה מוכרת לי, לא הצלחתי לזהות, היא ניגשת אליי, ארלה, אמרתי לה, כן, אני קיצור, שכנים שלנו מרמת גן בילדותנו. עכשיו, למה לא זיהיתי? עם כיסוי ראש, הרמטי, משהו ניגש, אישה בת 60, כן? בקיצור, זה אימא שלך, הייתה שכנה שלנו ברמת גן, הילדים שלה היו חברים שלי, היו חילונים. לא ידעתי שחזרת תשובה בכלל. כן, אני רואה אותה ככה, מה שלומכם וזה, אתם גרים הם, כן, עברנו לגור בגבעתיים, אנחנו גרים שם, גרים באזור הדתי של גבעתיים, שם בבנקין וזה, בעלה נפטר לפני כמה שנים, חזרו בתשובה, היא והילדים כולם. הילדים, אתה גדלת איתם? הילדים, כן, היה אחד בגיל שלי, אחד צעיר ממני בשנתיים, ובת צעירה ממני בארבע שנים, זה מה שהיה. אמרתי לי, בוא תראה את הבת, הנה הבת שמה, עם בעלה, דתייה, זה שאולם עליכם. אני שומע. הקיצור, מה יעשה? אני מסתכל, רואה בחורה דתייה, ואז אני אומר לה, מה שלומך? אני זוכר, אבל לי כן, התחלנו לעלות זיכרונות מהילדות, 30 שנה לא נפגשנו, מה אני עשיתי, כל מיני משחקים, מה היינו עושים, כל מיני דברים, דווקא בזה לא זכרתי, היה מעניין לראות את זה, ראיתי כקצת על אשתי, כל זאת דברים של פעם. אז, ואז פתאום נזכרתי, איך שהיא, כשאנחנו היינו, אני יודע מה, אני הייתי בן איזה 11, והייתה בת 7, כן? באתי להם הביתה בשבת. והם היו מאוד מכבדים כאלה, כלומר כשאני הייתי מגיע אליהם ודופק בדלת, אני הייתי מכבד את הטלוויזיה. וכשגדלתי הבנתי כמה, לא יודע, זה טוב ורע ביחד, צד אחד גרמתי להם חילול שבת בכיבוי טלוויזיה, מצד שני לא ראו טלוויזיה, זה גם טוב. בכל אופן, אני זוכר את הסיטואציה שאני נכנס אליהם הביתה, ואח שלה היה בגיל שלי מכבד את הטלוויזיה, ואז היא אומרת, איזה מסכן הר עלי, הוא לא יכול לראות טלוויזיה בשבת. ואז יש רגעים שנחרטים לך בראש, הסתכלתי עליה עכשיו, הסתכלתי עליי, אומרת לי, אני יודעת מה אתה זוכר עכשיו. אמרתי לה, מה זה? אז כשאני אמרתי שאתה מסכן, איך היא? הייתה בת 7, אני הייתי בן 1, הייתה בת 7, אני לא זוכרת את זה, אני זוכרת את זה, ואני היום יודעת כמה טעיתי. זה המשפט שהכי נתן לזה, וכמה טעיתי, כמה ילדים שלי היום, שגדלים לבית תורה ומצוות, כמה מסכנה אני הייתי, שראיתי את זה וכמה משמחים היום. עכשיו, מה היא קרה לה פה? יש שלב שבו היא לא רואה טלוויזיה, זה שלב אחד. יש שלב שני שבו היא אוהבת את זה. השינוי בין לפני אוהבת לאחרי אוהבת הוא שינוי רק בלב, הוא לא שינוי במעשה. לפני זה היא לא ראתה ואחרי זה היא לא ראתה. מה קרה בשלב שהתחילה לאהוב? בלב שלה השתנה משהו. כן? אומר בעל התניא, בין לפני בין אחרי, בין התקפיה בין התהפכה, אתה בכל מקרה מקיים את המצווה. לא משנה. רק בהתהפכה, במחשבה שלך משתנה משהו. ומאחר ואדם בנוי ממחשבה, דיבור ומעשה, ככה בעל התניא שאתה מדבר, כן? אז בשלב של תשובה מעשית, אתה מתקן את המעשה שלך. אבל בשלב שאתה אוהב, אתה מתקן גם את המחשבה שלך. כן? וזה הדבר הכי גבוה. נמשיך. עכשיו, וירצה את עצמו. וינחם את נפשו הנהלאה. מה זה נהלאה? זה משורש לאה, כן? לאות, כעייפות. הנפש של האדם, מרוב חטאים היא כבר עייפה, היא כבר עייף מלאכתו, כן? ינחם את נפשו הנהלאה, ויחזקה בכל מיני חיזוקים שבעולם. כי דבר השם הוא כאיש אשר עמו, תנחמנו כן אנוכי הנחמכם. הקדוש ברוך הוא יבטיח לנו את זה. זאת אומרת, אם היינו באים ושואלים את עצמנו באופן ריאלי, יש היגיון של תשובה בעולם, יש היגיון שאני שחטאתי, אביתי ופשעתי, רק חושב לעשות אחרת, אז פתאום העולם השתנה, מה, מציאות נוראה, אני קלקלתי את העולם, חטאתי וכולי וכולי. אתה יודע מה, בשכל זה באמת לא מובן? אבל מי אמר את זה? הקדוש ברוך הוא. כן? הוא אמר לנו, אנוכי, אנוכי, אנחמכם, אני אומר לכם, אותה הנחמה שלי, זה שיש תיקון, העולם שלנו הוא עולם של תיקון. אני בראתי עולם שהתפקיד שלו זה להיות עולם של תיקון. זה העולם הזה. זה המשפט שהוא אומר פה, ויחזקה בכל מיני חיזוקים שבעולם, למה? כי דבר השם הוא. כאיש אשר אימו תנחמנו, כן, אנוכי, אנחמכם. דרך אגב, מה זה אימו תנחמנו? מה התפקיד של אימא לנחם תמיד? כי ילד עושה משהו לא בסדר. אז אימא מנחמת אותו. עכשיו, זה מדהים, אימא באמת מרגישה ככה. אחת הבעיות, זה אמרו לי, שאלתי את הדבר הזה מהמון מורים בעבר. אתה יושב באספת הורים, מגיעים ההורים לדבר על הילד שלהם, עד שהילד לא ישבור את כל בית הספר, הם לא ישתכנעו שיש בעיה עם הילד. לא, הילד שלי? עכשיו, הם באמת ובתמים בטוחים שהילד שלהם, שאתה משיר המפורסם הזה, רק חיים כשלי, שכולם צועדים בצד וזה, או, יש מין כזה, דגלנות כזאת, כן? מצעד. כולם צועדים ישר, רק חיים, צועד עקום. האישה אומרת, איך תראה איך כולם צועדים עקום? הבן שלי הולך כמו שצריך. כמו בדיחה מפורסמת, שזה אחד טמבל נוסע נגד הכיוון.
בקיצור, מודיעים המשטרה וזה וזה, ברדיו. אשתו מתקשרת אליו לטלפון, אומרת לו, בעלי, אומר לה, כן, תיזהר, איפה אתה? אני אומר, כביש, בירושלים, תל אביב, אומרת לו, תיזהר. אמרו ברדיו שיש איזה אחד שנוסע נגד הכיוון. אומר לה, אחד? מלא, יש כאלה נוסעים נגד הכיוון. כל הכביש מלא בהם. אין, אז גם היא רואה את חיים כשלה, רק חיים כשלי, הוא אומר, בסדר, כל השאר עקום. עכשיו, האמת היא, את המורים זה משגע. סיפרו לי את המון מורים, יש לי גם כן את המורה. זה נורא, אתה יושב, בחורה, ילדה, תלמידה שלה, אין, עד כאן כבר הגיע. לא לומדת, לא עושה, לא מפה. באה, היא אומרת, אה, איך הבת שלי, אה, תכשיט, אה? משהו כזה, פרח בגני. עכשיו, היא באמת מאמינה בזה. אבל הקב"ה באמת ברא אצל האישה את היכולת לראות את הבן שלה כעילוי? כן, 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 הוא ברא ככה, וטוב שכך. הכי טוב, הכי מוצלח. וטוב שכך, צריך את זה. צריך את זה, וגם הקדוש ברוך הוא, כאשר ימות את נחמנו, כן אנוכי לחמכם. כמו שאימא שלך לא רואה את המומים שלך, כמו שאימא שלך מאמינה ביכולת שלך להיות מתוקן, וכמו שאימא שלך סולחת לך כשאתה מתקן, ככה גם הקדוש ברוך הוא. ויותר מזה כמובן, כן? יותר מזה, כי אימא היא בסופו של דבר בן אדם, יש לה מוגבלות. וזה של הקדוש ברוך הוא מעל לזה, הוא רואה רק לתוך הלבב, הוא רואה שבאמת בלב שלך אתה רוצה לעשות תשובה. כן? בסדר, התכונה הזאת של האמא, לראות הטוב של הילד שלה, זו תכונה מאוד מאוד בריאה. יש מחקרים שמוכיחים את זה. שבכלל בהורים, במיוחד באמא, הצורך הזה בלהיות לא ביקורתי כלפי הילד, ולהיות צלחם, זה, זה צורך הכרחי לאדם, כי זה בונה לו איזשהו סוג של אהבה בלתי תלויה בדבר. אתה יודע שמישהו שאוהב אותך, מה שלא תעשה. כן? מה שלא תעשה, זה אימא, אימא זה אהבה, מה שלא תעשה, זה לא תאהב אותי. וילדים שחסר להם את הדבר הזה, או כי לא הייתה להם נות של אימא מאיזושהי סיבה, או עכשיו אנחנו ערב יום השואה, כמה ילדים גדלו בדור של אחרי השואה בלי אימא, כן? צערנו הרב זה לא רק שואה גורמת לזה, אבל בשואה זה היה מסה של אנשים שגדלו בלי אימא, או אנשים שחס וחלילה הייתה להם אימא, אבל האימא הזאת לא תפקדה כמו אימא, מאיזושהי סיבה, יש לפעמים צערנו הרב חולות אימהות שלא רק שהן לא הסנגורות של הבן שלהם, להפך, הן אלה שרודפות אותו ושונאות אותו וכועסות עליו, חולות נפש. אז ילדים שגדלו תוך מציאות כזאת, זה חסר להם הדבר הזה. יכול להיות שהם יקחו את זה גם לחיוב ולטוב, כידוע, אנחנו מאמינים בך חופשית. אנחנו לא פרוידיאנים, כן? זה לא אומר שהילד הזה יצא דפוק, יכול להיות שהוא יצא הפוך, יצא בנוי יותר חזק. אבל בבסיס זה צורך מאוד גדול, כל אחד צריך לקחת את זה על עצמו, כאבא וכאמא. הורי התפקיד שלו זה גם לסלוח לילד שלו. הורי התפקיד שלו זה להאמין בילד שלו, לשדר לו את המסר שאני מאמין בך מה שלא יהיה. לא להיות אובייקטיבי בכלל. אם הילד שלך זה להיות הכי סובייקטיבי, כן? לתת לו את הגב של אני סומך עליך כי אני אבא שלך. עכשיו, בואו נחפש את האמת, זה, יש מורה, יש אנשים ש... אנחנו מחפשים כרגע כמה אתה טוב. מאוד מאוד חשוב הדבר הזה. היה פעם אחת סיפור, פעם אחת בחיי, יצאתי מגדרי. המכולת בשבילו, יום אחד אנחנו נכנסים. יש לבן שלי בכיתה, זה ילד בלתי נסבל בעליל. שכל הכיתה משתגעת ממנו ומשגעת אותו בחזרה, כן, הוא... קיצור, ניגש אליי אבא שלי, זה במקור לפני אנשים. אומר לי, למה הבן שלך פוגע בילד שלי, עושה לו כל מיני דברים לא נעימים? עכשיו, אני לא ידעתי אם נכון או לא נכון. במקום, עכשיו הבן שלי היה לידי. במקום אמרתי לו, סליחה, מוישה זוכמיר לצורך העניין. אמרתי לו, סליחה מוישה, אתה מוכן להפסיק להגיד שטויות? וקולי קולות, כן? אם יש לך בעיות קודם כל עם הבן שלי, תיגש אליי, לא לפניו. דבר ראשון. דבר שני, אתה אומר דברים שהם לא נכונים בעליל. עכשיו תסתובב ובוא ותעוף, לא רוצה לראות את הפרצוף שלך. ככה אמרתי לו. אנשים מסביב היו בילים, מכירים אותי בתור בן אדם נחמד, אני משתדל להיות לרוב. הוא היה גם כן בשוק, הסתובב והלך. בערב קלתי ממנו טלפון, אמרתי לו, אני מתנצל, סליחה, וזה לא התכוונתי. אמרתי לו, אין בעיה, אבל מה אתה עושה, מנהל את המכולת ככה? אתה נורמלי? אמרתי לו, תדע לך, אני לא יודע אם יש לי בסדר או לא בסדר. אני אמרתי דבר אחד עכשיו, פה התפקיד שלי עכשיו זה להגן על הבן שלי. כן? אני עכשיו צריך להגן על הבן שלי. שלהגן עליו הרי מה שעשית הוא לא נכון בכל מקרה, גם אם יש לי לא בסדר, הוא לא צריך לשמוע, לא כל המקום צריכה לשמוע את זה שהוא לא בסדר, נכון? התפקיד שלי כאבא זה עכשיו להגן עליו. אחרי זה אני אדבר איתך על זה. ואם תשכנע אותי שהבן שלי לא בסדר, תאמין לי שהוא יחטוף ממני. אחרי זה עשיתי בירורים, בירורי בירורים, מתברר שהבן שלי הוא היחיד בכיתה, ברוך השם חסדים שזכינו, הוא קיבל מאמא שלו חינוך טוב, הוא היחיד בכיתה שמתייחס לילד הזה נחמד ומגן עליו ועוזר לו, וכשהחרימו את ההוא, אז הוא היה היחיד שמשיך לדבר איתו, למרות שהוא שילם על זה מחיר גם כן וכו' וכו'. אז באופן פרדוקסלי, בדיוק הוא היה האחרון שהיה צריך להאשים אותו, כן? אבל לא משנה, זה... לצערנו הרב, זה כך הרבה פעמים בחיים, כן? לענייננו, זה ממש סיפור לדעתי מכונים במובן הזה שהורה ככה צריך להגן על הילד שלו. עכשיו יפה, ואם ימצא בעצמו חטאים שבין אדם לחברו וכוחו חלש מלתקנה, הוא אומר הרב, עד עכשיו דיברנו יפה בין אדם למקום, בא אדם אומר, טוב תשמע, אכלתי נבות טרפות, חיללתי שבת, בעלתי נידה, הקדוש ברוך הוא, פגעתי בקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא סולח לי. אבל אם אני גנבתי, אני לא יודע מה, אנסתי, ציירתי, דיברתי לשון הרע, יש פה בן אדם אחר שלא סולח לי.
מקום לקום, אל יתייאש כלל מהתקנה הגדולה של התשובה. כי הרי העוונות שבן אדם למקום ששב עליהם, הרי הם נמחלים. בוא נעשה סדר, בן אדם למקום, סלחו לך. אם כן, יש לדון שהחלקים הנשארים שלו תיקן עדיין יהיו בטלים ברוב, ואחר שכבר נמחלו חלקים רבים מהעוונותיו ידי תשובות, אומר, קודם כל תבדוק, עברת 100 עבירות, 80 היו בן אדם למקום, 20 אדם לחברו, קודם כל כבר אתה לא עם 100 אליהם, 20. שלב א', ודבר שני, מכל מקום, אני אניח את דומה להיזהר הרבה שלא להיכשל בשום חטא שבינם לחברו, ולתקן כל מה שיוכל מהעבר בדרך חוכמה ואומץ רוח מאוד. כלומר, יש לך חטאים שבינם לחברו, גם חטאים שבינם לחברו אפשר לתקן אותם. המחשבה שחטא שבינם לחברו הוא לא תקין, היא לא נכונה. אתם יודעים מה? אפילו החטא שבינם לחברו הכי חמור, שהוא לכאורה הכי בלתי הפיך, חס וחלילה לפגיעה בחיי אדם. אדם שאיכשהו נטל חיי אדם אחר, זה לכאורה הדבר הכי בלתי הפיך בעולם. תתפלא, גם שם יש לך דרכים לשפר את המצב. איך יש דרכים לשפר את המצב? כל מיני דרכים. שלף אחד דרכים. היה פעם סיפור שדיבר איתי איזה מישהו, שהוא נסע באור אדום ודרס בן אדם, הולך רגל, פה בפתח תקווה זה היה. דרס בן אדם הולך רגל, השאיר אלמנה עם שני ילדים. עכשיו הוא היה אכול, מה זה אכול? הוא בכלא, חוץ מהכלא, הבן אדם היה מסכן, אומר לו, כל הלילות אני מתעורר, כל הלילה חולם, אני מתעורר, והפרצוף שלו מרוך לי על האוטו, על החלון של האוטו. לא יכול לחיות ככה יותר. מה לעשות? עכשיו, בן אדם הזה יש כסף. ארוך השם שלפחות זה יש לו. יש לו כסף. אז הוא תשמע, קח את הכסף שלך, לך לאלמנה. יש אישה אלמנה? לך, תראה מה אתה יכול לעזור לה. היא בטח חסר לה כסף, נכון? סביר להניח. קיצור, הוא לא נעים לו, לא יכול לראות את פניו, אז הוא שלח דרך שליחים. באו השליחים אליה, וכתבו לה, הוא כתב מכתב יפה, אמרתי, שמי, אני לא קונה בכסף, וחיים אי אפשר להחזיר גם בכסף, והילדים שלך יגדלו יתומים, וזה לא יעזור כמה כסף שאני אתן. אבל אני מוכן לתת לך כמה שצריכה, למה שצריכה, ברוך השם, יש לי שפע, מה שצריכה. היא התלבטה מאוד, אם כן או לא, זה מאוד מזכיר, אנחנו נמצאים עכשיו ערב יום השואה, אתם זוכרים את הדיונים שהיה פה במקום המדינה, על השילומים, כן? היה דיונים על השילומים, לקבל מהגרמנים כסף, או לא לקבל מהגרמנים כסף, מה פתאום הם יפצו על הרצח בכסף? אז אבי זכרונו לברכה שהיה ילד יתום מהשואה, לקחת את השילומים האלה. הוא תמיד אמר לי, השילומים לא יחזירו את אבא ואמא שלי ואת כל המשפחה שהרגו שם. אבל אני מהשילומים האלה קניתי דירה. איך התחלנו? קנו דירה מהשילומים. המון כסף. כן? אז הוא אומר, אני חי היום בזכות הדבר הזה, אני מקדם מקים פה דור, אני יכול לעשות את זה בזכות זה. זה תיקון חלקי. כלומר, זה לא תיקון, אין שום דרך, יש באמת דברים שאין דרך לתקן אותם. לפחות, לא לבוא להגיד, אבוד, הרגתי מישהו אבוד, סיפרתי לשון הרע מישהו אבוד. אומר, לא, סיפרתי לשון הרע מהרב, תראה, בדרך חוכמה ואומץ רוח מאוד. צריך שני הדברים פה, חוכמה ואומץ רוח. אומץ רוח, כי הרבה יותר קל לעמוד מהקדוש ברוך הוא ולהגיד, חזיר, בלתי נידות, ילדתי שבת. אבל הרבה יותר קשה לגשת לחבר ולהגיד לו, תשמע, פגעתי בך, סליחה. כן, זה מאוד קשה, להודות בכישלון מול חבר, זה מאוד קשה. אז לכן צריך אומץ רוח, והדבר השני, אומר כבר, דבר נורא עמוק, חוכמה. כשרוצים לתקן מידות של אדם לחברו, צריך חוכמה. מאוד מאוד גדולה. למה? כי אני קרא לי פעם אחת, היה איזה יהודי אצלנו ביישוב. הסכימה או לא הסכימה? כן, הסכימה, הסכימה ובגדול. לקחה אותו, לקחה לו, מה שנקרא, ידע לקחת, כן? ידע לקחת. דרך אגב, זה היה מאוד משמעותי, בגלל שאחרי זה, כחלק מהעניין, היא ממש הקמה, היא לקחה טיפולים פסיכולוגיים לילדים בכסף הזה, בלי לחסוך, וכל מיני דברים, וכו' וכו'. והיא נמצאת לקראת, אני לא יודע, לא עוקב, כי אני מכיר אותו, לא אותה, אבל הבנתי ממנו שהיא עוד התחתנה, עומד להתחתן. ואמר לי, מי שקישר אז בינינו, עניתי את זה שקישר אותו אל מישהו שקישר אותו בינינו, אמר שזה היה מאוד משמעותי, יש לה כסף. כי לבוא מדלפונות להתחתן, זה לא פשוט. מתחתנים וזו, בא עם כסף, אז זה ממש תיקון. שוב, ילדים גדלים לאבא, גדלים לאבא, אבל הם תינוקות בני שנה ושנתיים. תתחתן בשני, תגידו לי עם אבא בבית. בסך הכל זה נורמלי, כן? לי יש חבר, אבי זכרונו לברכה, חוץ מלהיות בשואה, הוא גם נפל בשבי המצרים במלחמת יום כיפור. איתו ביחד היה חבר טוב שנהרג. ואני והחבר שלי היינו ביחד בבטן במלחמת יום כיפור. אבא שלי חזר מהשבי והוא לא חזר. גדלנו ביחד, מה זאת אומרת? אבא שלי אימץ את המשפחה של האלמנה ואת הבן, את הילד הזה שהיה ילד יחיד, לי היו כבר שני אחים. הוא היה בחור צעיר יותר מאבא שלי, היה הבן היחיד. כן, הוא יצא לקרב, היא הייתה בהיריון, חזר מהקרב, הילד נולד. לא חזר כאילו, לא נהרג והילד נולד. והיא התחתנה אחרי זה. שנתיים, שלוש אחרי זה. אני עד גיל 15 לא ידעתי שבעלה הוא בכלל לא האבא של הילד. בבר מצווה שלו, שלי, לא 15, גיל 13, גיליתי שזה לא אבא המקורי שלו. רק אז גיליתי, זה לא ידעתי בכלל. הם היו חברים הכי טובים של ההורים שלי, כן? לא ידעתי בכלל. היום אני בקשר עם הבחורצ'יק, הוא אמר לי, דרך, אני לא מגיש שאני לא מגיש איזה חוסר, בסך הכל גדלתי עם אבא, כל דבר. כן? אני אבא כל דבר. אז,
אז כל דבר אפשר לפעול לתיקונו בעולם, זה מה שאנחנו רוצים להגיד. אם אתה צריך לתקן 100%, זה 100%, אתה צריך לתקן 50%, 50%. עכשיו למה הרב אומר פה בחוכמה? אספר לך סיפור על עצמי. יום אחד היה איזה מישהו בשילו, היה לו איזה צרה כלשהי, אמרו לו, צריך לעשות עירור תשובה, לחפש אתה לא בסדר. טוב, יצאו, הוא מחפש צרה גדולה, הוא מחפש יום אחד, אני מקבל טלפון. פלוני אלמון, אותו אדם מיישוב אצלנו, אני רוצה לבקש לך סליחה, סיפרתי לך לשון הרע. אתה לעצמי בלב, איזה כיף לשמוע את זה. אה, כמה טוב שהוא ביקש ממני סליחה, איך הוא עשה לי טוב על הנשמה עכשיו? שילך לעזאזל, סיפר לשון הרע. אולי שילך לאותו אחד שהוא סיפר לו לשון הרע ויגיד שזה לא נכון. אז אמרתי לו, לא היה נעים לי כי הרבה באמת מצוקה, אבל לא יכולתי לא להתעלל בו קצת. אז תראה, אני לא מבין, כבודו יהודית תמיד חכם, מסתום, אם דיברת על לשון הרע, זה היה מפני שהיה לצורך, נכון? אז אדרבה, מצווה עשית שדיברת על לשון הרע, לא, זה בסדר, זה לשון הרע לצורך. לא, לא, זה לא היה לצורך. אמרתי לו, מה, זה לא היה לצורך? אז רגע, או שזה היה שקר, אם זה לא לצורך בצד שם רע, או שזה היה אמיתי, אבל זה לא היה לצורך. אז אם זה היה שקר, אז מה תפקידך לעשות? הלכת לאותו אחד שסיפרת, ולהגיד לו ששיקרת. וזה אני מבין שעוד לא עשית. אמר לי לא. ואם זה לא היה שקר, אז גם כן, אז אולי זה כן היה לצורך, וכו' וכו'. בלבלתי לו את השכל, גרמתי לו להבין שאני ודאי סולח לו מחד גיסה. אמר לי לא, תמחה לי, אמרתי לו, מחו לך, שרו לך, מותר לך, הכל בסדר גמור. אבל לא עושים ככה. אבל לא ככה עושים, כן? דרך אגב, האמת היא, זה מחלוקת אחרונים. רבי סורן מסלנט וחפץ חיים זצ"ל. חפץ חיים באמת כותב שלספר, ללכת לבן אדם להגיד לו. רבי סורן מסלנט חלק עליו, אמר אין דבר כזה. סיפרת לשון הרע על מישהו, אל תגיד לו. שום פנים ואופן. אלא אם כן, רבי סורן מסלנט. אלא אם כן, עצם העובדה שהוא לא יודע שסיפור עליו לשון הרע מזיקה לו. והוא ירוויח משהו מזה שהוא ידע את זה. כן? יש מצבים כאלה. יש מצבים כאלה. נגיד, אני הלכתי, סיפרתי לשון הרע לבוס, על חבר שעובד איתי ביחד. עכשיו הבוס הזה מסתכל עליו בשבע עיניים. אני מניח לספר לו, תשמע, תדע לך, הבוס חושד בך, באשמתי, אני אשם, הבוס חושד בך. אז הוא ייזהר, זה חשוב לדעת את זה, בסדר? זה יהיה לו לא נעים לשמוע שאני סיפרתי לשון הרע, אבל לפחות למה יעשה הוא מעדיף. קיצור, תמיד תשים את עצמך במקומו. מה אתה היית מעדיף? היית מעדיף, כן? שיספרו לך שסיפרו עליך לשון הרע, שאתה מעדיף שלא יספרו לך את זה. זה השאלה. כן? לכן הלאה בזורה לזור בדברים על דרך וכל דברים אחרים. תמיד, אתה בא לזה מישהו, הרוב, הבן אדם הזה לא יודע מה קרה, אתה בא לזה מישהו אומר, תשמע, אני רציתי לבקש לך סליחה, שצחקתי לך על אתמול, שאתה כזה מפגר. תודה רבה, מאוד נחמד לצדך. כן? בחוכמה, תשובה הבן אדם לחברות צריכה לעשות בחוכמה. איך לא לפגוע, בסדר? כי זה לפעמים אתה על ידי התשובה, בסופו של דבר מזיק יותר ממה שהועלת. אז מה הרווחנו מכל העניין הזה? לכן תשובה בינם לחברו, גם בינם למקום צריך לעשות תשובה בחוכמה, בינם לחברו שלא ימצא מצב, בינם למקום אתה עושה תשובה, זה רק טוב יכול לצאת מזה. בינם לחברו אתה יכול לעשות תשובה, שבסופו של דבר, במקום שיצא טוב, יצא יותר רע מה שהיה לפני זה. אז לכן לעשות בחוכמה גדולה מאוד, להתייעץ עם תלמידי חכמים גם כן, כן? יכול להיות לשון הרע, יכול להיות דברים שצריך לדון עליהם חכמים. גניבה גם כן, אדם גנב חס וחלילה ממישהו כסף, כן? אז זה לא פשוט גם כן איך להחזיר לו את זה. זה לא פשוט. יש דרכים שאם תחזיר לו ככה זה יזיק לו, צריך למצוא את הדרך הנכונה לעשות את זה, כל מיני דרכים וכולי וכולי. כל מי שחושב שהוא יזיק לבן אדם לחברו, והוא יודע את זה ויש לו את זה, שילך יתייעץ עם חכם, שיגיד לו איך לעשות תשובה על הדבר הזה. כי לפעמים אתה מרוב שאתה רוצה להיות צדיק, אתה בסוף יצא בדיוק הפוך, אתה פוגע יותר מאשר הועלת. לכן הרב אומר ככה, שאל יניח לדומי להיזהר הרבה שלא להיכשל בשום חטא של בן אדם לחברו, קודם כל תיזהר שלא יקרה לך מראש, ולתקן כל מה שיוכל מהעבר, כן? בדרך החומה ואומץ רוח מאוד. ואז הוא מביא בפסוק, במשלי, הנצל קצבי מיד וכציפור מיד יקוש. כן? כלומר, אתה צריך, מה החוכמה הכי גדולה של בעל חי? כן? לא להיכנס למלכודת. כן? אבל אחרי שנכנסת למלכודת, מה אומר שם? אומרים שם פרשנים, רש"י ועוד פרשנים אומרים על הפסוק הזה. מה ציפור הטיפשה עושה? משיכה לפרפר, מה קורה לה שהיא מפרפרת? עוד יותר מסתבכת עם הרשת, נכון? נלכדת במשהו, מה אתה עושה עכשיו? עכשיו תחשוב בחוכמה איך אתה יוצא ממנו. אז לכן ככה, החכם הוא זה שלא נכנס לאיפה שהפיקח יודע לצאת ממנו, אתה מבין את הביטוי הזה? כן? סליחה, פיקח זה אחד שיודע לא להיכנס למקום שחכם יודע לצאת ממנו. קודם כל תהיה פיקח, אל תיכנס לשם. דבר שני, נכנסת, גם עכשיו תמשיך להיות חכם. אנשים חושבים שאם אני חכם, אני אתחיל לפרפר לכל הכיוונים, אז אני אצא. יש מה שנקרא בוץ תובעני, אני אצא בוץ תובעני, הוא פרפר, הוא תובע יותר. כן? עכשיו תחשוב בהיגיון איך אתה יוצא מהמצוקה הזאת. נכנסת לעצמך למצוקה, אכלת אותה, עשית טעות, פגעת באשתך, העלבת את הילד שלך, דיברת לא יפה לאבא ואמא שלך, עשית טעות. עכשיו מה אתה עושה כדי לתקן את זה? אז מה עושה רוב האנשים, מה עושים? שכים, אמרת משהו לאשתך לא יפה, היא כעסה לכם חזרה, אתה כועס עליו חזרה, אני אראה לה פה מי יכעס יותר, כן? כלומר, אני אראה לה מי יותר דפוק, במילים אחרות, זה מה שאתה אומר, כי לכעוס זה עבודה זרה. אז אני אראה לה מי פה עובד עבודה זרה יותר מהודר. אני אראה לה שאני אדפוק פה לשולחן יותר חזק.
אני אעשה פרצוף עוד יותר כועס ממה שהיא עושה. אני אכנס פה יותר. כי פגע בי. אמר, תודה רבה, מה עשית? מה, הרווחת משהו? עכשיו תעצור, תנשום עמוק. תרגע קצת, חביבי, תרגע, תרגע. הכל יהיה בסדר, כן? רבת, אז מה? זה אומר שצריך להמשיך להריב? היה משהו אחד לא בסדר, זה אומר שצריך להמשיך לעשות אותו לא בסדר? שום עמוק, תרגע, תלך צד אחד אחורה. נעשה עכשיו בהיגיון, איך אפשר לצאת למצוקה הזאת? כן? אבל אל ייפול ליבו עליו על החלקים שלא סיפקה ידו לתקנם. זה העיקר. גם מה שלא צריך לתקן, כי אם יחזיק במעוז התורה ועבודת השם בחולה, בשמחה, בהירה ובאהבה. זה הצעת היצר הרע. ההצעה הכי גדולה של היצר הרע, וזה, יש הרבה מאוד ברב נחמן על זה, שההצעה הכי גדולה של היצר הרע זה להפיל אותך על זה שאתה חטאת בעבר. אין דבר שהיצר הרע עובד יותר מזה. יש ביטוי מאוד יפה בחסידות, שמה שהיצר הרע נהנה מזה שאתה עושה עבירה, זה לא מהעבירה שאתה עושה. זה מזה שאחרי העבירה הוא יוכל לבוא ולהגיד לך, אתה בעל עבירה. זה מה שעושה לו הכי נחת ליצר הרע. כן? ואלה שעשית עבירה, נו, זה גם עושה לא טוב, כן, או אבסורד. אבל יותר כיף לו מזה שיכול לבוא לך להגיד לך עכשיו אתה בא לעבירה. ולראות אותך נופל בדיכאון ובייאוש ובצער, זה בכלל, אתה רואה היצר הרע, זורח מאוזן לאוזן, הוא כולו מלא חיוך. זה, כל החיים עבדתי בשביל לזכות. כל החיי חיכיתי מתי יבוא לידי. והראינו, כן, את האדם הזה בצער ובעצם הזה שהוא בא לעבירה. רק בשביל זה היה שווה שיעבור עבירה. אבל יש לו שפר אומר, אני מתוודד פה, שכל העניין שהיצר רק, הוא בכלל, בכלל לא מתעסק עם זה, אם תיפול או לא תיפול, אם תיקשה בעבירה או לא תיקשה בעבירה. אבל כל העניין זה שתתעסק איתו. כן. לפני ואחרי, תראה, הוא רוצה רק שתתעסקו איתו. שתחשוב שאתה לא בסדר. גם לא, כאילו, כאילו, תתעסק איתו לפני, תתעסק איתו אחרי, כאילו, התעסקות איתו. תעסקות איתו, טוב, זה צד אחד להסביר את זה. אני אומר לך בגיבור שכאילו, מה שהוא רוצה זה עוד חווה עצבות. אין לו דבר אחר יותר, זה החלום שלו, כל החיים שלו. לכן מבחינתו, גם אם לא עשית את העבירה ואתה חושב שעשית אותה, זה גם בסדר. אז אפשר לקראת מאמר הרב יהושע, בעצם נראה לי מה הוא מתכוון להגיד. הוא מתכוון להגיד גם במקום מסוים, כאילו, שבעצם יצר הרע. במקום מסוים הוא לא קיים באמת, כאילו, הוא לא רק זה. אז הוא אומר, כאילו, עכשיו אתה מתעסק איתו לפני או אחרי, אתה נותן לו חיות. ולדרך המחל לא קיים, כן, בזכות גאה להתעסקות. זה נכון, אבל זה גם קצת גישה קצת יותר מדי, הוא קיים, היצר רק קיים. בינינו, אני פוגש אותו הרבה, לא יודע מה איתך, אני פוגש אותו הרבה. ותראה, אתה יודע, כתוב שגול הגדול מחברו יצרו גדול ממנו, אז אני צריך להגיד שהיצר שלי גדול, כדי שחשבו שאני גדול גם כן. אז אני אומר לך שאני פוגש אותו הרבה. ולדעתי הוא קיים, ואבו אבו הוא קיים. אלא מאי, הוא מנובל. כתוב, חז"ל אומרים שהוא נובל, ייפגע בך נובל הזה, מושכה לו לבית המדרש. עכשיו, מה זה מושכה לו לבית המדרש? עכשיו זו דוגמה קלאסית. מה יעזור שאני שוחט לבית המדרש? מה הוא רוצה יצר הרע? יצר הרע רוצה שתחשוב שעברת עבירות. עכשיו, כשאדם לא לומד את ההלכה, יש אנשים שחושבים, שעדי לימוד הלכה, אני פתאום מגלה כמה אני לא בסדר. זה דוח שבדיוק ההפך. כשאתה לומד הלכה, אתה מגלה שאתמול עשית 100 דברים, 95% היו בסדר ו5% היו לא בסדר. עכשיו, אם אתה טיפש, עמד עשית המוקד, על החמישה לא בסדר, תשב בסוף הימד ותגיד, נו, איזה, כמה עבירות עשיתי. או שתגיד לצרגע, תקשיב, שנייה אחת, תקשיב. הרי בלי לדמות שום דבר, מה הייתי אמור לעשות? כל היום עבירות. ברוך השם, סך הכל הייתי יותר בסדר. פספסתי קצת, שם פספסתי קצת. הוא שוין, איזה כיף שעכשיו אני יודע לא לעשות את זה מחר. אז מה יצר הרע דואג? מה הכי חשוב לא שמעת אותה? תעשה, שלא תלמד תורה. אם לא תלמד תורה, אז כמובן תלך בתחושה שמה? וואי, אולי עברתי עבירה, אולי עברתי עבירה, אולי עברתי עבירה. לא אולי. מה? בטח עברתי עבירה. תראה את הבדיחות על הבעלי תשובה עם הטואלט בשירותים, ולהוריד את המים, כן? אבל שוב, הוא נכנס לשירותים, אז המארח שלו אומר לו, אל תשכח, לא לפתוח את נייר הטואלט. אבל לא בסדר, בסדר, אחרי זה הוא יוצא מהשירותים, פותח את הדלת, הוא אומר, להוריד את המים מותר? עכשיו, מאיפה זה נובע? הוא כבר נכנס לקריז שהוא על כל עבירות. מה שלא תעשו, ימין, עזוב על העבירה. אחד הדברים המרתקים זה לראות אדם מנענע בלולב. הרי אף אחד לא למד בחיים שלו ללכות נענוע לולב. איך אנשים הולכים לנענע לולב? ראו, אבא, סבא, כן? אז מה אתה רואה אותו? אתה רואה אותו עומד? רגע, הוא אבל לכל, זה עושה מנהג הערית, זה עושה מנהג הרימה. מה אני אמור לעשות? למה לא? להפוך את זה, לא להפוך את זה. מה, הוא הופך, הוא לא הופך. מה אני, איפה אני, מה אני? טרח, הוצא את העין הזה שמאחוריו. זה פשוט שוס לראות איך אנשים מקיימים מצווה כשהם לא יודעים אם מקיימים אותה כמו שצריך. ממש מדהים לראות את זה. סיפר לי פעם חבר שהייתי בשביל ברמת גן, אז יש פה מכון הכנה לבר מצווה, גם אתם פה עושים את זה, נכון? סיפר לי אחד שהיה מהוותיקים שהקים את העניין הזה בזמנו בישיבה ברמת גן שהתחלנו עם זה. אז הוא הכשיר לדעתי, בארבע שנים שהייתי ברמת גן, עברו לידו תחת לידיו איזה 100 ילדים בר מצווה, משהו כזה. ממש היה לו ניסיון עשיר בעניין, הוא אמר לי תחת זה מדהים. אני עם כולם לומד איתם גם תפילין, גם זה, כל הדברים האלה. ואומרים לי ההורים אחר כך, זה מדהים לראות איך שהם מניחים תפילין אחרת ממה שמניחים האחים שלהם מניחו תפילין הזה, למה? כי האח שלהם איך הניח תפילין? הסבירו לו בדיוק דקה וחצי איך מניחים. כשהוא מתחיל להניח, מה הוא אומר לעצמו? אני חייב לעשות תת מודעת בפנים, אני בטח לא יודע איך לעשות את זה.
טוב, בוא ננסה. אז הוא מתחיל להניח, מסתכל למין השמאלה, שסבא לא יראה אותו מניח לא נכון, והוא כולו בלחץ, הוא אף פעם לא ראה את אבא שלו מניח תפילין, זה חילוני. אז הוא מניח בהסתר, אתה לימדת אותו לפני זה, הסברת לו כמה פעמים לעשות, את הילד ניגש, הוא קצת תפילין, כאילו כבר 20 שנה מניח תפילין. כלומר, בסופו של דבר לדעת גורם לך להיות יותר בטוח בעצמך או פחות בטוח בעצמך? יותר בטוח בעצמך, כן? אז זה הטעות המרה שאנשים בורחים מלימוד הלכה כי חושבים שלימוד הלכה יגרום להם לגלות כמה לא בסדר. בדיוק ההפך. כשאתה לא לומד הלכה, אתה כל הזמן בפנים, בתת מודע, אחול, אני בטח לא בסדר, אני בטח לא בסדר. גם זה לא נכון, אבל זה עובדה שככה תרגיש. אתה רוצה להפסיק להרגיש ככה, מה אתה עושה? תלמד הלכה, תלמד, תדע מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממך. אז תראה, מדי פעם תגלה דברים שאתה באמת טעית עד עכשיו. בסדר, שוגג, לא נורא. כן, לא נסחמה לפטרי, עוד לא הספקת ללמוד, עכשיו אתה לומד, תתקן מעכשיו. שוגג או אנוס? מה? שוגג או אנוס? זה גם שוגג וגם אנוס. זה אנוס ברמה שלא יכולת עד עכשיו לעשות אחרת. כן? שוגג היה יכול לעשות ולא עשה. פה אתה לא יכול, מה, נולדת עד היום, עברו לך 30 שנה. לא הספקת ללמוד זה עדיין. כן, עכשיו אתה לומד? אז אם לא ידעת, לא ידעת, אין מה לעשות. אם היית יכול ללמוד ולא למדת זמן משהו אחר, מי שלמד ינצל את הזמן שלו, אז מה, מה, לא יכול, לא ידעתי, מה אני אעשה? אני, לי ברור היום, למדתי את לומד תורה כבר 30 שנה, ברור לי שיש שם דברים שאני לא יודע אותם ואני עובר עליהם. כן? אני מתפלל לקדוש ברוך הוא שיעזור לי מחר ללמוד אותם. כן? אבל מה, איך אני אבוא לשמיים מחר, אם חס וחלילה אני אבוא? אני אומר, לא הספקתי. ניסיתי, השתדלתי, ניצלתי את הזמן שלי, ולא הספקתי. אנוס. הקדוש ברוך הוא סולח על זה. אונס רחמנא פטר. אתם יודעים מה זה רחמנא? בארמית רחמי זה לא כמו בעברית, רחמים, רחמנות עליו, אלא אהבה. אונס, הקדוש ברוך הוא אוהב אותך, אז הוא פותר אותך מזה. אז גם פה אותו דבר. אכן, ככל שאדם ידע יותר, הוא יהיה פחות לחוץ מאי הידיעה שלו, הוא יהיה רגוע יותר מצחת מה שהוא עושה, יודע שהכל בסדר. וזהו, ולכן אני חושב שחשוב מאוד להדגיש את הפסקה הזאת פה בסוף, לדעת שיש כוח אדיר לאירועי התשובה, יש כוח אדיר לתשובה עצמה ודאי, אפילו מעט הדברים האלה שאתה מרגיש שאולי יכולת לתקן וכו' וכו', תלמד, תדע, תהיטיב, תשפר, תתקן את המציאות, וזאת השם, אם תלך בדרך הזאת, תראה שכל המעקשים והמחסומים יעלמו לחלוטין כאילו לא היו, זאת השם, עד 120.